אשתי לין ואני ביחד כבר 6 שנים ונשואים כבר 11 חודשים. כל ההיסטוריה שלנו ביחד הייתה מאוד נורמלית, ומעולם לא שמתי לב להתנהגות מוזרה או כל דבר כזה או אחר שיכול היה להעלות לי נורות אדומות. אני לא יכול להדגיש מספיק עד כמה כל העניין הזה לא אופייני לה. לין מאוד אדיבה, אינטליגנטית ומתחשבת. היא תמיד הייתה הטיפוס הבוגר. להיות ילדותית או לנסות להפחיד אותי פשוט לא היה משהו שהיא תעשה בדרך כלל. היא אפילו לא אוהבת לראות סרטי אימה. כשהתחלנו לצאת, היא הסכימה לצפות איתי בליצוץ, The Shining, רק כי היא ידעה כמה אני אוהב אימה. היא כל כך פחדה שהיא אפילו לא עברה חצי מהסרט לפני שהיינו צריכים לעצור אותו באמצע. היא לא אוהבת שום דבר מפחיד, ואף פעם לא ביצעה שום מתיחות איתי. זה פשוט לא הקטע שלה, וזה בסדר. אבל זה מה שהיה כל כך מוזר בזה. זה פשוט כל כך לא מתאים לה. ולפי מיטב ידיעתי, גם במשפחה שלה אין עבר של בעיות נפשיות למיניהן. אני יודע שחלק מהאנשים מסוגלים להסתיר את הבעיות הנפשיות שלהם, אבל בשש השנים שאנחנו ביחד, אני חושב שהייתי רואה סימן כלשהו. הכל התחיל לפני חודשיים. הייתי במטבח והכנתי לעצמי קפה לפני העבודה. איחרתי קצת באותו הבוקר וידעתי שלא אוכל להגיע לדנקי דונאטס לארוחת הבוקר הרגילה שלי. לגמתי מהקפה כשמיהרתי במסדרון לעבר דלת הכניסה, כאשר במקרה הבחנתי בלין, מעבר לפינה שלפניי, מציצה אליי. יכולתי לראות רק את עיניה וקצוות שערה הכאב והארוך. שער הגוף שלה היה מוסתר מאחורי הפינה. כמעט שפכתי את הקפה שלי כשראיתי אותה ונחוויתי ממנו קצת. לין, באמת, אמרתי, מנגב כמה טיפות קפה במכנסיים שלי. הבהלת אותי. היא מיד יצאה משדה הראייה שלי כמו ילדה קטנה שנתפסה. שמעתי אותה רצה לכיוון הסלון, ועד שהגעתי לדלת הכניסה, היא כבר לא הייתה שם. זה היה ממש מוזר, ופשוט לא כמו האופי שאמרתי. אבל גם מצאתי את זה נחמד שהיא הייתה יותר שובבה וקצת פחות רצינית. צעקתי לה שאני אוהב אותה וקראתי לה מוזרה. כשסגרתי את הדלת מאחוריי, שמעתי אותה צוחקת. ההתנהגות שלה הייתה קצת מוזרה, אבל זה בהחלט לא היה משהו יוצא דופן. שכחתי מזה עד ארוחת הצהריים. ועד שהגעתי הביתה היא התנהגה כרגיל. לא הזכרתי את התקרית ומאז גם היא לא. והחיים המשיכו. התקרית הבאה הראה 3 ימים לאחר מכן. השעה הייתה בסביבות 2 בלילה והתעוררתי לשתות משהו. עמדתי במטבח, אוחז בקנקן בצטפוזים בידי, כשהרגשתי תחושה חזקה שצופים בי. מסיבה כלשהי הבטתי לרצפה וראיתי את פני המחיכות של אשתי בוהות בי בחזרה. היא הציצה בי מהצד השני של השידה במטבח, בוהה בי בעיניים פעורות לא ממצמצות ומחייכות, מחייכת כמו חתול. צרחתי, אני מודה בזה, לא מתוך רוגז, אלא מתוך פחד. משום מה, באותו רגע, פחדתי מאשתי. למשמע הצרחה שלי, לין זחלה אל מחוץ לשדה הראייה שלי. ידיה ורגליה היכו ברצפת העריכים כשהיא מיהרה לצאת מהמטבח על 4. לא רצתי אחריה, ואפילו לא צעקתי עליה. פשוט עמדתי שם כפו בהלם. תוהה, איך להזזל, היא הגיעה לעשות את זה. לקח לי קצת יותר זמן ממה שהייתי מודה כדי לחזור למעלה, אבל בסופו של דבר עשיתי זאת. כשהגעתי לחדר השינה שלנו, לין שכבה על הצד, ישנה, או לפחות העמיד הפנים שכן. עמדתי שם זמן מה, התבוננתי בנושמת כדי לוודא שבאמת ישנה. הייתה לי הרגשה שהיא עולה לקפוץ עליי ברגע שהכנס למיטה, אבל היא לא עשתה את זה. נכנסתי למיטה, והיא אפילו לא זזה. הנשימות שלה היו רכות ועמוקות. התחלתי לטעות אם הכל היה חלום. למחרת בבוקר, חיכיתי שהיא תרד לקפה, ואחרי שהגשתי לספה ונשקתי ללחייה, החלטתי לשאול אותה על זה. תגידי מותק, מה היה העניין הזה אתמול בלילה? שאלתי. שומרתי על הטון שלי נעים כדי לא לפגוע בה או להביך אותה. היא הביטה בבלבול על כוס הקפה שלה, מנידה בראשה כאילו אין לה שום שמץ על מה אני מדבר. שוב הצץ בי, משם. עמדתי והצבעתי על המקום על הרצפה, ליד השידה במטבח. היא עקבה אחרי המבט שלי, וכשהביטה בי חזרה, היא פרצה בצחוק. היא צחקה כל כך עד שלא יכולתי שלא להצטרף אליה. את מפחידה אותי לפעמים, את יודעת את זה? אמרתי, היא צחקקה והניחה את הסבל שלה על השיש, וקרחה את זרועותיה סביב צווארי.
אתה מפחיד אותי כל הזמן, אז אני מניחה שאנחנו שווים. היא אמרה בהתגרות. נפרדנו לשלום ויצרנו לעבודה. תוך כדי נסיעה, כל הזמן חשבתי על כמה מפחיד זה היה לראות אותה, מחייכת אליי ככה, מאחורי השידה. הקולות שהשמיעו ידיה על הרצפה כשהיא זכלה משם. אמרתי לעצמי שרק מנסה לצחוק איתי, רק מנסה להצטרף אליי באהבה שיש לי, לאימה. זה לא שפחדתי ממנה, אבל זה עדיין לא היה נראה לי הגיוני. התחלתי לראות אותה מציצה ביותר ויותר. לפעמים היא הייתה מציצה מאחורי הספה או הווילונות בסלון. פעם אחת היא אפילו הצליחה להיכנס לתא המטען הישן של סבתה שיושב על יד קצה המיטה שלנו. אולי אפילו לא הייתי שם לב בכלל שהיא שם, אם לא הרעשים מהצירים הישנים של תא המטען שהסגירו אותה. היא הזיזה את המכסה מספיק כך שרק חצי מהפנים שלה הציצו מבעד לפתח. היא חיכה משם כמו פעוטה נרגשת. זה היה מטריד. לא ידעתי אפילו מה לומר לה. כל מה שיכולתי לעשות זה לבעוט בחזרה. כשסוף סוף מצאתי את המילים הנכונות, שאלתי אותה למה לעזאזל היא עושה את זה. היא לא ענתה, וסגרה לאט לאט את המכסה, מסתגרת בתוך תא המטען. פשוט הלכתי משם, מוטרד. לא הבנתי למה היא עושה את זה, אבל ברור שזה שימח אותה. רק קיוויתי שהמשחק הזה יימאס עליה מהר. לין לא הציצה בי במשך השבועיים הבאים. התחלתי לחשוב שהיא סיימה עם המתיחה המוזרה שלה, והרגשתי הקלה. צפינו בתוכנית בנטפליקס לילה אחד, ואמרתי בצחוק שלא ראיתי אותה מציצה בי לאחרונה, ושהיא בטח ויתרה למשחק הרגול שלה. היא הרימה את המבט אליי, ובחיוך קטן, אמרה, אולי פשוט השתפרתי בזה. לא אמרתי כלום, אבל תהיתי אם היא אמרה לי את זה בצחוק, או לא. במשך הימים הבאים, לא הצלחתי להפסיק לחשוב על מה שהיא אמרה. האם היא עדיין הציצה בי כשלא הסתכלתי ופשוט לא שמתי לב? ואם כן, מה לעזאזל יצא לה מזה? התחלתי להרגיש פרנואיד, בודק כל הזמן אם היא צופה בי מעבר הפינה או מאחורי הדלת. הייתי לחוץ בכל פעם שהיא בבית, והיא לא הייתה בשדה הראייה שלי. הרגשתי טיפש וקצת משוגע. אבל אחרי כמה שבועות ללא תקריות נוספות, התחלתי להירגע. הפסקתי לבדוק מאחורי רהיטים וקירות ואמרתי לעצמי שזה פשוט זיכרון רע. עד שלפני כמה ימים, המצב הידרדר במהרה. לין הלכה לבית של חברה, ואני התרווחתי על הספה ושיחקתי כמה משחקים במחשב הנייד שלי. בסביבות השעה 9, קפצתי למקלחת ובזמן ששתפתי את הסבון מהשיער שלי, הרגשתי את ההרגשה הנוראית הזו שצופים בי. לאט לאט פקחתי את עיניי. וכמעט חטפתי את כיף לב. לין, כל ראשה נמתח לאורך המקלחת, מותירה רק את גופה בחוץ. שערה הכהה הארוך היה תלוי על הווילון, הקצוות נוטפים מים, פיה היה פתוח בחיוך נוראי, עיניים פעורות ואדומות, כאילו לא מצמצה זמן מה. צרחתי וקפצתי בחזרה אל הקיר. היא לא זזה, וגם החיוך שלה לא זז. האיפור שלה ירד על לחייה בשני פסים שחורים. היא נראתה מסוחררת ומטורפת לחלוטין. אל עזאזל, פחדתי. עמדנו ככה כמה רגעים. אף אחד מאיתנו לא אמר מילה. לבסוף, אחרי מה שהרגיש כמו נצח, היא משכה לאט לאט את ראשה בחזרה לה מהמקלחת. ואני התבוננתי בדמותה המטושטשת מבעד לווילון, כשנעה לאחור לעבר דלת השירותים. שנייה לאחר מכן, דלת חדר האמבטי נתרקה. חזק מספיק כדי לקרקש את המראה. צרחתי שוב וקפצתי במקלחת כדי לנעול את הדלת. נשארתי בשירותים יותר משעה. אולי הגזמתי לכמה מכם, אבל בדיחה או לא, לא התכוונתי לסבול את הדבר המטורף הזה יותר. זה מה שאמרתי לעצמי כל הזמן כשצעדתי בשירותים של האמבטיה שלי. עצרתי להקשיב ליד הדלת כל כמה דקות. לפתע, שמעתי צליל עמום, והצמדתי את אוזנה אל דלת השירותים. מתאמץ להקשיב. אבל ראיתי בעיני רוחי את לין עומדת בצד השני של הדלת, מצחקקת מהבדיחה שלה. הרגשתי זועם. התעצבנתי יותר מכך שגרמו לי להרגיש מפוחד בבית שלי, וחייבו אותי להתחבא בשירותים למשך שעה. הכל בשביל מה? איזו בדיחה מטופשת? ואם זו הייתה בדיחה, זו בדיחה נוראית. מה לעזאזל, לין? התפרקתי. החרא הזה מתחיל להיות ממש מעצבן. חיכיתי שהיא תתנצל או שתקרא לי טמבל, אבל במקום זאת, שמעתי גניחה קלושה. כל כך שקטה, שתהיתי אם בכלל שמעתי אותה. ואז, שקט מוחלט. לין?
קראתי. לא יכולתי להסתיר את הרעד בקולי. לא קיבלתי תגובה. רק הנשימה הכבדה שלי הייתה שם. אני נשבע באלוהים, ליל. תפסיקי עם זה. צעקתי. חבטתי באגרופי בדלת. חיכיתי שהיא תגיח עליי. משהו שהייתי מצפה ממנה כדי לדבר איתה. מעולם לא צרחתי עליה לפני כן. אבל לא היה כלום. רק מדי פעם טפטוף מראש המקלחת. אני לא כחיש פחדתי. מפחד לפתוח את הדלת הארורה ולהתמודד עם אשתי. חיכיתי עוד 30 דקות בערך, וזה מרגיש כמו נצח כשאתה מפחד. לבסוף, החלטתי שלא מתכוון לבלות את הלילה ולהסתתר בחדר האמבטיה שלי. אז קראתי אל ברכי והצצתי מתחת לדלת. כמעט ציפיתי לראות את פניה מציצים עליי בחזרה, אבל למרבה המזל, לא ראיתי. יכולתי לראות ישר במסדרון עד ראש המדרגות, אבל לא את לין. לא ידעתי אם הייתי צריך לסמוך מזה או לפחד. הסתכלתי כמה דקות, חיכיתי לראות את ראשה מתרומם מעל המדרגה העליונה, אבל הוא לא הגיע. קמתי, ידי מרחפת מעל הדלת והכנתי את עצמי נפשית לפתוח אותה. סובבתי אותה לאט לאט בעצבות רועדות, ועמדתי לפתוח את הדלת כששמעתי צליל שעדיין גורם לי להרגיש בחילה כשאני חושב על זה. גניחה, חזקה יותר ממקודם, אבל הפעם הצלחתי לדעת מאיפה זה בא. סובבתי את ראשי אל דלת הארון כאילו בהילוך איתי, ונעלתי עיניים על אשתי שהציצה בי. עיניה עדיין היו פעורות כמו תמיד, ופיה היה תלוי בחיוך הפעור הגרוטסקי ביותר שראיתי מעודי. אפילו לא צרחתי, אפילו לזה פחדתי מדי. ידיה היו צמודות לחזה, גופה רעד בהנאה צרופה, כאילו בקושי יכלה להכיל את ההתרגשות שלה. גניחה קצרה ומצמררת עלתה מגרונה. עמוקה וגולמית, והעבירה בצמרמורת בכל גופי. איכשהו, מצאתי את היכולת לפתוח את דלת חדר האמבטיה שלי, ורצתי הכי מהר שיכולתי בכל הדרך במועד המדרגות, מוציא את המפתחות לטלפון שלי, ורץ על המכונית. יכולתי לשמוע את צחוקה הצומרני מאחוריי, אבל לא שמעתי אותה מתקרבת. לא טרחתי לסגור דלת הכניסה. נסעתי מהבית מהר יותר מכפי שהייתי צריך לעשות כחוק. רדתי כל הזמן, מפחד או מקור. אולי קצת בשניהם. לא לקחתי מעיל או זוג נעליים, ועדיין הייתי בבוקסר שלי. נסעתי ישר לביתו של אחי קריס במשך 40 דקות, מתעלה מכל שיחה והודעה שקיבלתי. לא בדקתי את הטלפון שלי עד שחניתי בבטחה, בחניה של אחי. לין התקשרה אליי 4 פעמים, ושלחה שלל הודעות טקסט. כולן תוהות לאן נעלמתי ולמה עזבתי ככה. זרקתי את הטלפון שלי בזעם, כועס על הגישה הנונשלנטיות שלה. אחי ואשתו הופתעו לראות אותי, במיוחד לבוש רק בזוג בוקסר. סיפרתי להם הכל. קריס השאיל לי בגדים ושאל אותי מה קרה. אמרתי לו שאני ולין רבנו, אבל לא נכנסתי לפרטים. לא רציתי שהוא יחשוב שאני דרמטי מדי, משאיר את אשתי במעשה קונדס, גם אם זה היה מוזר כמו זה. זאת אומרת, האם לא עודדתי אותה במשך שנים להירגע במקום להיות כל כך רצינית כל הזמן? כאילו, רציתי שהיא תהיה יותר משוחררת ושובבה, אבל זה לא מה שכיוונתי אליו. ניסיתי לישון על הספה שלהם, אבל המוח שלי לא נתן לי לישון. בכל פעם שעצמתי את עיניי, ראיתי את פניה של לין בוהות במתוך הארון. הידיעה שהיא הייתה שם איתי כל הזמן הזה גרמה לאור שלי לסחול. היא מעולם לא יצאה מהשירותים האלה בכלל. במקום זאת היא חמקה לתוך הארון, וטרקה את הדלת השירותים כדי לשתות בי. עצם המחשבה לחזור הביתה עוררה בי חרדה חזקה. לא יכולתי לישון. בסופו של דבר, קריס נתן לי את כדור שינה שגרם לי להירדם. השינה שלי הייתה מלאה בחלומות איומים. כל הפנים המחויכות של לין היו שם. התעוררתי בדיוק כשהשמש התחילה לעלות. הגוף הכואב שלי כאב מהספה והרגשתי סחוט. ידעתי שצטרך להתקשר ללין מתי שהוא, אבל לא ידעתי מה להגיד לה. אני לא אחזור הביתה, אם תיתן לי את המילה שלה שלעולם לא תעשה יותר דבר מפחיד שכזה. רק רציתי את אשתי בחזרה. האופי הרציני הרגיל שלה מעולם לא היה נראה לי טוב יותר. שקלתי להתקשר אליה ולומר לה את זה. כשלפתע, התחושה המוכרת הזו עלתה. מישהו צפה בי. ביתי בתקרה. הלב שלי בגרוני. לא רציתי להסיט את מבטי, אבל ככל שהתעלמתי מהתחושה זה החמיר. פניה היו צמודות אל החלון של בית אחי, ליד הספה, בוהות בלמטה באותו חיוך פעור. ריר טפטף על שפתיה, והשאיר שני פסים ארוכים,
לא ידעתי כמה זמן היא הייתה שם, אבל משהו אמר לי שהיא הייתה שם די הרבה זמן, אולי כל הלילה. לא טרחתי לצרוח, למרות שפחדתי שהכעס גבר על כל פחד שהרגשתי באותו רגע. קפצתי מהספה ודפקתי את כף ידי על הזכוכית. לין, השתגעת? מה לזזל קורה איתך? פשוט לכי הביתה, צעקתי. עכשיו! היא לא זזה, והבעת הפנים הנוראית שלה לא השתנתה. אם כבר החיוך שלה רק הלך וגדל, כאילו מעולם לא התמוגגה יותר. יכולתי לשמוע את קריש ואשתו, קמים, כאילו לין יכלה לשמוע אותם במקומה בחוץ. ראשה התעוות קלות לכיוונם, והחלה לסגור את פיה באיטיות. קריס קרא בשמי מלמעלה, בטון מודאג. הסתובבתי וראיתי אותו ואת אשתו רבקה, ממהרים לרדת במדרגות. כשהסתובבתי בחזרה לחלון, לין נעלמה. הסימן היחיד שהייתה שם בכלל, היה שני פסי הריר שעדיין טפטפו על עדן החלון. ניסיתי להסביר להם. ניסיתי להסביר להם על לין מתמודדנת במבעד לחלון שלהם. הם היו סקפטיים. מי לא יהיה? קריס ואני יצאנו החוץ למקום מול החלון, אבל לא היו עקבות באפר, רק שקע קל. חיה כנראה, ניחש קריס, ואני לא התווכחתי. הוא וריבקה הניחו שחלמתי את כל העניין הזה, אבל הם לא הבינו, והייתי עייף מכדי להסביר להם את זה. התקשרתי מהעבודה באותו יום וקיבלתי את הסלולר שלי. לא רציתי להתמודד מולין, רק לדבר איתה היה יותר מדי בשבילי באותו שלב. באמת התחלתי להאמין שמשהו לא בסדר איתה באופן בלתי הפיך. המחשבה הציבה אותי עד היסוד. בכיתי כל הבוקר. בצהריים, הבנתי שאני מוכן להתעמת איתה. תן לה הזדמנות אחת אחרונה להסביר את עצמה, אמרתי לעצמי. יכולתי לפחות לתת לה את זה אחרי 6 שנים, אמרתי לעצמי. הדלקתי את הטלפון שלי וראיתי עשרות הודעות כשהיא שלחה. כולם בטון מודאג. אנחנו יכולים לדבר? אני אוהבת אותך. בבקשה תתקשר אליי, אני ממש מודאגת. אתה יכול לענות? פשוט תחזור הביתה. כל הטקסטים שהיא אמרה לי שאוהבת אותי, והיא רצתה אותי הביתה. כמה היא דאגה, אף אחת לא מתייחסת לחר המטורף הזה שהיא משכה. כאילו היא לא התנהגה כמו דמות קריפית מספר של סטיבן קינג. אפילו הטקסטים שלה היו שונים. בדרך כלל היא הייתה שולחת הודעות טקסט רק כדי להגיד לי לקחת כיכר לחם. אפשר היה לחשוב שהיה לה עוד מה להגיד לי אחרי השטויות המוזרות שלה. אני יודע שזה כנראה נראה ילדותי לחלק מכם, אבל אם הייתם רואים איך לין הביטה בי, איך היא נמלטה על 4 כמו איזה חיית בר, מחייכת עליי מתוך הארון כמו משוגעת, אז אני חושב שהייתם מוצאים את התגובה שלי מוצדקת. בסופו של דבר, נשארתי עם קריס ורבקה ללילה נוסף. לא התעוררתי אתמול עד אחר הצהריים, ולמרבה המזל, הפעם, לא ראיתי את פניה של לין מביטים בימי החלון. אני לא רוצה לחטט, כי זה לא המקום שלי, אבל הריב הזה שלך ושל לין, זה משהו שאפשר לתקן? שאלה רבקה. היא הכינה לשנינו סנדוויץ' לארוחת צהריים וידעתי שהיא רוצה לדבר על הנושא הזה. אני לא יודע. אני פשוט... היא כמו אדם אחר. אמרתי, בוחר את המילים שלי בקפידה. עדיין לא הייתי מוכן לספר להם. על כל השיגעון הזה שהכה בה. אנשים משתנים, אבל היא עדיין אותה אישה שהתחתנת איתה. אולי אתם פשוט צריכים לדבר על הבעיות שלכם. מה שלא קורה, אני בטוחה שאפשר לתקן את זה, היא אמרה, תמיד משכנת שלום. אני חושב שזה מעבר לזה עכשיו. אני לא חושב שהדיבור יעזור, אני פשוט לא סומך עליה יותר, אמרתי. המילים צרבו בליבי, התגעגעתי ואהבתי את אשתי. אבל איך יכולתי לחיות עם מישהי כזאת? לחיות בפחד בתמיד לא נשמע מושך מדי. לין אוהבת אותך. היא חייבת להיות מרוסקת לחלוטין, היא אמרה. אני לא יודע, אמרתי. טוב, היא בהחלט נראתה לי ככה. מעולם לא ראיתי אותה כל כך נסערת. מאוד שונה מהלין שאני מכירה, אמרה רבקה. לקחה לי דקה שלמה עד שהמילים שלה באמת שקעו פנימה. וכשהן צלחו... הרגשתי שהפחד שלי מחלחל דרך האור. רגע. למה את מתכוונת? ראית אותה? ראית את לין? שאלתי. רבקה הנהנה באדישות, כי לא העובדה הזו לא הייתה סיוט. אולי בשבילה זה לא היה סיוט. כן, היא יצרה לבקר הבוקר בדיוק אחרי שקריס יצא לעבודה.
היא אמרה ונקטה את הצלחות מהשולחן. אבל לא ראיתי את המכונית שלה. אולי לקחה מונית או משהו כזה. רבקה, מה היא אמרה? היא נכנסה פנימה? שאלתי. זה היה מתחילה לפרוץ לי על המצח. התחלתי להסתכל סביב, בוחן פינות כאילו טורף עורב מאחוריהן. לא, היא רק שאלה אם אתה כבר ער ואמרתי שאתה לא. שאלתי אם היא רוצה שאיר אותך, אבל היא אמרה שלא. היא אמרה שעדיף לתת לך לישון. זה הכל? היא לא אומר שום דבר אחר? שאלתי. לא, אבל היא נראתה נורא. כאילו לא ישנה כמה ימים. אני חושבת שכדאי לך להתקשר אליה. קמתי מהשולחן והודעתי לרבקה על ארוחת הצהריים. הרגשתי טוב יותר בידיעה שלפחות היא לא נכנסה פנימה, ובכל זאת הייתי צריך לבדוק שוב שהדלתות נעולות. חשבתי לעצמי, האם היא חולה? מה שבאמת האמנתי שהייתה חולה. הייתי צריך לנסות להשיג לה את העזרה שהיא צריכה. אבל לא ידעתי אפילו איך להתחיל. לא רציתי להתקשר למשטרה. מה לזה להגיד להם? שאשתי הציצה בי? שהיא מצמררת? עד כמה שהייתה מוזרה, היא לא ביצעה שום פשע. טוב, עדיין לא, בכל מקרה. לא, משטרה זה לא אופציה. ידעתי שבתור בעלה אני מחויב בזכויות שלי שתתחייב. אבל מה אם היא פשוט תתנהג כרגיל בנוכחותם? לא, לא, לא. אני לא אקרא למשטרה. כל עוד הרופאים לא מוצאו סכנה לאחרים או לעצמה, לא תהיה להם ברירה לשחרר אותה אחרי 72 שעות. הרגשתי אבוד ומוצף. אז עשיתי מה שכל בעל בתפקידי היה עושה. התקשרתי לאמא שלה. תאמינו לי, לא רציתי. אמא שלה, מריאן ואני מעולם לא היינו ביחסים טובים. מעולם לא אהבנו משהו כזה. היא פשוט לא הייתה אדם חם במיוחד, ולא הייתה ממש קל להסתדר. פגשתי אותה רק פעמיים, ושתי הפעמים היו לביקורים כל כך קצרים. קיבלתי שם את הרושם שלא מאשרת אותי בשביל הבת שלה. אבל המצב הכריח אותי לעשות את זה. ממש לא רציתי לדבר איתה, אבל הייתי צריך לדבר עם מישהו, ומישהו שמכיר את לין יותר טוב ממני. אז חרגתי שיניים, ועשיתי את מה שהייתי צריך לעשות. כן? היא ענתה, כבר נשמעת יותר עצבנית. מריאן? זה אני, בן. יש לך דקה לדבר? שאלתי. אני באמצע כתיבת שקים, אבל אם אתה מתעקש, אני מניחה שאוכל להקדיש רגע. על מה אתה רוצה לדבר, בנימין? היא אמרה, בקור רוח. על הבת שלך, לין. היא התנהגה בצורה מוזרה, ותינתי אם יש לך מושג, אם יש משהו ש... קצת קשה לי לעקוב אחריך. מה אתה רוצה? היא קטעה אותי ושאלה. כמעט יכולתי לראות אותה עומדת שם בסוודר הדק ובמכנסיים שלה, דופקת את הציפורניה בקוצר רוח על השולחן. רציתי לדעת אם שמת לב להתנהגות מזורה כלשהי. אולי בעוד נפשיות כלשהן שהיו לה בעבר? שאלתי. הייתה הפסקה ארוכה ולא נוחה מהצד שלה. שקט לא נוח. אחרי כמה שניות, היא דיברה. אני לא בטוחה אם זו אחת הבדיחות של בנימין. אבל אם כן, אני לא מוצאת את ההומור בזה. יש לי עניינים לטפל בהם כמו שאמרתי לך. אז אם לא אכפת לך... היא אמרה, אבל חתכתי אותו לפני שהספיק לדבר. מריאן, זה לא בדיחה. אני באמת מודאג מהבריאות הנפשית של לין. ההתנהגות שלה הייתה מאוד לא יציבה בזמן האחרון. אני מאוד דואג לה, ואני חושב שכאימא שלה, גם מה צריכה להיות. אם אתה באמת מודאג ממנה, אז אני מציע שתערב את אנשי המקצוע בתחום הבריאות. אני לא יודעת מה אתה היית מצפה ממני. היא אמרה בזעם. יכולתי להרגיש שהיא רחוקה שניות מהניתוק, ומשום מה, הייתי נואש לא לתת לה. הייתה לי הרגשה שהיא יודעת הרבה יותר ממה שהיא אמרה לי. בבקשה, מריאן, אם לא בשבילי, תעשי את זה בשבילין. ניסיתי. שמעתי נשימה רועדת, כאילו ניסתה להחזיק את דמות הפלדה שלה, אך נכשלה. מריאן? הכל בס... בנימין, אני לא יודעת מה להגיד לך. ההצעה היחידה שלי זה לפנות לעזרה מקצועית. אל תתקשר לכאן שוב, להתראות. ניסיתי לקרוא לה, אבל היא נתקעה. ניסיתי לעטוף את ראשי סביב השיחה וסירובה לעזור לי. גם אם היא לא אהבה אותי, למה שלא תרצה לעזור לבת שלה? לא הצלחתי להבין את זה. ניסיתי לשחזר את השיחה, נואש למצוא משהו שפספסתי. לאחר זמן מה כמעט ויתרתי, עד שנזכרתי במילים האחרונות שלה אליי. תחפש עזרה מקצועית. היא אמרה את המילים האלה בכמעט דחיפות, כאילו הם חשובים מאוד. למה התכוונה? הנחתי שהייתה מפנה אותי לאנשי מקצוע רפואיים, אבל אולי התכוונה למישהו אחר.
מישהו שלא הרגיש בנוח משום מה לומר ישירות. או שאולי פשוט הייתי נואש. חיכיתי שקריס יחזור הביתה, ואחרי שיחה ארוכה ומתישה איתו ועם ריבקה, שכנעתי אותם שלין באמת זקוקה לעזרה פסיכיאטרית. ברור שהם היו באלם, אבל למרבה המזל הם האמינו לי. הם רק רצו לעזור לה, ובכל זאת הם לא חשבו שזה כל כך רציני. מוזר, אבל לא מסוכן, קראו לזה. הם רק אמרו לי שלין חייבת לשחק בסוג של בדיחה מוזרה. אולי ליוטיוב? הציע ריבקה בחצי לב. קריס לא חשב שאנחנו צריכים להריף את המשטרה עדיין. הוא יצא במקום ללכת איתי, לבית שלי בשלין. ואני נהניתי בקלות. הוא חשב שהדרך הטובה ביותר זה לדבר איתה בשלווה. לנסות לשדל אותה ללכת ברצון. הסכמתי לעשות את זה בדרך שלו. לפחות לא הייתי נכנס לבית הזה לבד. נסענו ממש אחרי ארוחת הבוקר. לא היה סיכוי שעשה בלילה. כשנכנסו לחנייה, הבטן שלי התחילה לעשות סלטות. המכונית שלה לא הייתה שם. דלת הכניסה הייתה פתוחה, ולשבריר שנייה חשבתי שנראה את עיניה בוהות בי שוב. רעדתי והתחלתי להזיע. קריס, לעומת זאת, היה בסדר. הוא חיכה שפתח את הדלת. הוא היה מאוד תמים. קינאתי בבורות שלו. פתחתי את הדלת ומיד הרחתי ריח ריקבון. גם קריס הריח את זה. הוא נכנס מאחורי לתוך הבית, כשאפו סבל את אותו ריח. במה אתם משתמשים כדי לנקות את הרצפות כאן? שיט! הוא מלמל. שתוק! אמרתי. עיניי התרוצצו סביב כל סימן, אחרי לין. הבית היה שקט וחשוך, למרות השעה 10 בבוקר. כל הווילונות היו סגורים היטב, וסירבו לאפשר לשום אור להיכנס פנימה. עברנו בכל חדר, בדקנו בקפידה, כל מקום שיעשו להסתתר, וקראנו בשמה. למה על הזזלת מסתכל מתחת לספה? שאל קריס. אנחנו לא מחפשים את אשתך? הוא הסתכל עליי כאילו הייתי אידיוט. בוא נעלה למעלה, לחשתי. עלינו למעלה. חדר השינה והאמבטיה היו ריקים. שמתי לב שאחד מדיוקנות החתונה שלי, שהיה תלוי על הקיר לאורך המדרגות, הופץ. המסגרת הייתה תלויה בעקומה. כל הזכוכית הוסרה. בייתי בתמונה ונוצר לי גוש בגרון. התמונה הזאת הייתה מיד אחרי החתונה שלנו. היבטתי בפניה היפות של לין. לא חלמתי שהפנים היפות שלה אי פעם יהיו מקור אימה עבורי. בדקנו את חדר השינה, אבל הוא היה נראה בסדר לחלוטין. ואז הגענו לשירותים. לא רציתי להיכנס לשם. הפחד שלי מאותו לילה חזר אליי בבת אחת. קריס שם לב ויצא להיכנס לבד, אבל לא יכולתי לתת לו לעשות את זה. נכנסנו ביחד, בדקנו כל פינה, ונראה שכל המקום לא נגעו בו מאז שעזבתי. אני לא חושב שהיא כאן, בן. למה שלא תרוס בגדים וננסה לחזור מחר או משהו? אמר קריס. הננתי ונכנסתי לחדר השינה שלנו, ודחפתי כמה בגדים לתוך שקית. כשבדקתי בתוך הארון שלנו, נתקלתי במקור הריח וסתמתי. הבטתי בהלם במה ששכן בתוך ארון חדר השינה שלי. קריס הספיק לו מבט אחד שקראנו לברוח מהבית. ספוגים בתוך שטיח, לפחות תריסר גלגלי עיניים. כולם מונחים בקפידה, בזוגות. חלקם היו גדולים כמו רבע, וחלקם היו זהירים כמו גולה. הייתי בתדהמה ובזעזוע. בזוגות עיניים שיספה מחיות קטנות. תהיתי איך היא השיגה אותן, ונרעדתי עם המחשבה. אלוהים ישמור. אומייגאד! קריס נבהל. חשבתי שקשה לי עם ההתנקרות לנעליים של ריבקה, אבל אשתך אוספת גלגלי עיניים. הוא אמר, בנימין, אני חושב שכדי שנלך. הוא קרא, יש לי בחילה. בסדר. סגרתי את דלת הארון על הסיוט החדש שלי. יצאתי למסדרון וישמתי נשימה עמוקה. יכולתי להירח את ריח הריקבון על הלשון שלי ולא יכולתי שלא להתאפק. מי לעזאזל מסדר גלגלי עיניים של חיות בארון? שאלתי את עצמי. אמרתי לך שהיא צריכה עזרה. אמרתי לאחי. היא לא צריכה עזרה, בן. היא צריכה מגרש שדים, הוא אמר. אתה בא או מה? אני לא יכול לסבול את הריח. מילותיו רעדו בגרונו. כשהוא התקדם, יכולתי להרגיש את זה שוב. מישהו התבונן בי, וידעתי שזה לא העיניים בארון. הסתובבתי, עיניי סורקות באיטיות את חדר השינה. ואז שמתי לב לזה, כשראיתי סוף סוף מה פספסנו. מתחת למיטה,
מקורבלת על צידה, מתבוננת בנו בהתרגשות של ילד בבוקר חג המולד. הייתה זאת אשתי. היא החזיקה את ידה מתחת הסנטרה, והן רעדו בשקיקה. עכשיו, כשידעתי שהיא שם, יכולתי לשמוע את הרעשים השקטים שהיא משמיעה. מעין צליל שיהוק בגרונה. כאילו התרגשות פשוט גדולה מדי עבורה. זה המטריד בלשון המעטה. עיניים פעורות ואותו חיוך ענק. הראש אמר לי לברוח, אבל נשארתי שם. זו הייתה אשתי. לא משנה כמה מעוותת. זאת עדיין הייתה האישה שאיתה התחתנתי. הייתי צריך לעזור לה. לין, אמרתי בשקט. היא לא הגיבה. אבל ראשה נע קדימה ואחורה, בשתי תנועות קטנות ומהירות, כאילו מעננת. מותק, אני רק רוצה לעזור לך, בסדר? את יכולה לתת לי לעשות את זה? שאלתי. התקרבתי אליה כמו כאילו איזה חיה מסוכנת. אני אוהב אותך, לין. אמרתי בשקט והתקרבתי עוד צעד. כתפיה החלו לרעוד, ועיניה גדלו כמו של ינשוף. התכופפתי כדי שאוכל לראות אותה טוב יותר, ומיד ראיתי את הדם. ידיה היו מכוסות במלא דם. הן רעדו ככל שהתקרבתי, כאילו בקושי יכולה להכיל את עצמה. לין, את נפצעת? את מדממת, אמרתי. היא הנהיית ראשה שוב. אצבעותיה המדממות נעות למעלה ולמטה, כאילו מנגנת בפסנתר בלתי נראה. רציתי להירתה בגועל. הריח שיצא ממנה היה מזעזע. ידעתי שלא תצא לבד, אבל לא רציתי להשאיר אותו במצב שבו נמצאת. התקרבתי אליה. צלילי השיוקים הנרגשים התגברו וידי רעדו. אצבעותיה מתכופפות. ואז יכולתי לראות את הדם זולג בין אצבעותיה. או אלוהים, לין, את מדממת, אמרתי. הושטתי יד כדי לקחת את ידה, אבל לפני שהספקתי לגעת בה, ידה זינקה לעברי. כאב חד נצרב בזרוע שלי. נפלתי בחזרה על הגב. זרועי בערה ויכולתי לראות את הדם מטפטף על השטיח. הבטתי בה בהלם וראיתי אותה מחייכת בטירוף. אצבעותיה היא החזיקה בשבר זכוכית גדול. אתה בסדר שם? שאל קריס מאחוריי. סובבתי את ראשיי קלות והנהנתי אליו. כשהסתובבתי בחזרה ללין, ראיתי שהפוקוס שלה השתנה. היא לא הסתכלה עליי יותר, והיא גם לא חייכה יותר. היא הסתכלה על פניי. עיניה בהו בקריס כמו שאריה רעב עלול להביט באנטילופה. פיה עדיין היה פתוח, אבל הוא היה מעוות לנהמה. קמתי על רגליי והתחלתי ללכת במסדרון, מפחד להסיר ממנה את העיניים. אתה מדמם? שאל קריס. ברגע שהמילים עזבו את פיו, לין התחילה לצאת במהירות מתחת לעמילה. רסיס הזכוכית עדיין באגרופה. קריס, רוץ! צעקתי. הוא בטח פחד מדי כדי לזוז. הוא עדיין עמד בראש המדרגות, בוהה באימה. לין זחלה מתחת למיטה, ועדנה בפתח חדר השינה. פניה מעוותות בזעם, כל גופה היה מתוח. דם זרם במורד אצבעותיה. אלוהים, לין, אמר קריס. מה זה? את משחקת מחבואים? מה זה השוט הזו? הושטתי יד לאחור ודחפתי אותו לכיוון המדרגות. קדימה, זוז, קריס, אמרתי בשקט ובתקיפות ככל שיכולתי. לין זזה עלינו בתנועות מהירות וחדות, והחלה לחייך. מתחה את פיה יותר ויותר, כך שהנדמה שסנטרה נוגע בחזה. שמעתי את קריס ממלמל תפילה והוא רץ במורד המדרגות. עמדתי בראש המדרגות, תקוע בין אהבה לאישה שברור שהיא זקוקה לעזרה רצינית, לבין הישרדות. אני רק רוצה לעזור, אמרתי ונחלתי מהדמעות של עצמי. עיניה התמקדו בי שוב, כשהרימה באיטיות את הכוס. מחזיקה אותה לפניה. ואז היא התחילה לרוץ לעברי, מחייכת בהתרגשות מוחלטת. למרבה המזל, הגוף שלי השתלט עליו וטסתי במהירות במורד המדרגות. הגעתי לדלת הכניסה לפני שהרגשתי אותה מזנקת על גבי, עוטפת את זרועותיה סביב צווארי. פיה הפעור ליד האוזן שלי, כך שאוכל לשמוע את קולות השיוקים הנוראים שלה מקרוב. ניערתי אותה ממני והפלתי אותה לרצפה. הרגשתי כאב צורף בגב כשהיא נפלה, אבל פתחתי את הדלת הקדמית ונעלתי את המכונית שלי. קריס עמד בחצר הקדמית ודיבר בטלפון במשטרה. לא אמרתי מילה. רצתי למכונית שלי וקפצתי פנימה. קריס קלט את הרמז והלך אחריי. עדיין על הקו עם המשטרה. התבוננתי במראה האחורית. בטוח שראה אותה שם. רצה אחרינו.
אבל היא אף פעם לא עשתה זאת. הלכתי ישר למיון וקיבלתי 11 תפרים בזרוע ושלושה בגב. השוטרים שאלו הרבה שאלות ואני מספר להם שוב ושוב את הסיפור. הם חזרו לבית לעשות החיפוש, אבל כמובן, לין לא הייתה שם. הם המליצו להישאר עם חבר קרוב במשפחה לזמן מה, ולהגיש צו הרחקה ברגע שיוכל. אבל אף אחד מהדברים האלה לא היה משנה. איכשהו, פשוט ידעתי. הורדתי את קריס בבית, והלכתי לחסניה שנמצאת במרחק של שעה. רציתי להתרחק כמה שיותר מלין. זה המקום שבו הייתי בארבע שעות האחרונות. חשבתי שאולי המשטרה תמצא אותה, אולי הם ייתנו לה את העזרה שהיא זקוקה לנואשות. אבל עכשיו, אני כבר לא חושב כך. כי לפני 40 דקות, קיבלתי הודעת טקסט ממספר לא ידוע. בהודעה, היה רק שתי מילים. מצאתי אותך. ותמונה מצורפת. התמונה הייתה כהה ולא ברורה, אבל מיד ידעתי מה זה. לא היה שם שום טעות. אלה היו העיניים של אשתי. אני כותב את זה מיד לאחר שקיבלתי את ההודעה. אני לא יודע מה לעשות. אני לבד ומפוחד, ואני מרגיש שהיא צופה בי, ובקרוב היא תגיע.